אנחנו צריכים להיות מורכזים בלבד בלהוציא את המגילה הזאת מהבית שלהם, כי לאסה, כבר תכף אני אומר לך, נגמרת הסבלנות. תן לנו יום אחד לעבוד פה, תראה שלא תתחרתי. נשמע לי פייר. הכי חשוב לי זה שתתחילו עם הארונות. אתם רואים, זה פה צריך להרכיב אותם. הוא נועל את החדר עבודה כשהוא ישן, אם אתם מתוחכמים ממה שחשבנו, מורדי. תגיד לי, מני, נראה לך כמו צבאי? מורדי, תירגע. מה תירגע? נמאס לי כבר. בסדר, אני מסיים לצבוע, ואני הולך ופורץ לו את החדר. אני בדיוק בונה איזה מכונה חדשה, וחסר לי איזה חלק. תסתכל על השולחן, אני ממשלה. טוב, אבא, נראה לי שמצאתי משהו. יופי. אחותי, תכירי את המלספם. מה? המלספם, מכונה ליישוב סכסוכים על פי המשנה. כי כדורים לי, לי. או שלא החתמת אותי החוזה. בעיה שלך, אתה הסכמת. זה כדור חדש, שילמת לב מלא כסף. איזה כדור חדש? זה הכדור אנטיקה. טוב, מדברים פה על מישהו ששכר חמור. אולי זה קשור לזה שיאני משכר להוריד את הכדור שלו? נכון, אבל איך זה קשור להליכה בבקעה או בהר? אין לי מושג. נראה לך שהרב אלמון ירצה ללמוד איתנו? שווה לנסות. נועם ואביגיל, אני ממש נרגשתי ללמוד איתכם היום. אתם יודעים, יש דברים שאדם שהולך להיות שופט, עורך דין לומד. אצלנו, כל ילד יהודי לומד את הדברים האלה ששייכים לבית משפט. אז לפני שנתחיל, אני רוצה להקדים כמה כללים. כשאדם סוחר חפץ, הוא משלם. אבל יש כאן שני דברים. מצד אחד, הוא משלם ולכן מותר לו להשתמש. מצד שני, הוא צריך לשמור על החפץ. הוא נעשה שומר לחפץ. אם משהו יקרה לו, תהיה בעיה, הוא צריך להחזיר אותו כמו שהוא לקח. אז נגיד, אם ילד נתן לילד אחר כדור, לשעה, והוא אמר לו שהוא יביא לו 5 שקל, אז הוא כמו סוחר. נכון, מצוין. עוד דבר שחשוב לדעת, שהרבה פעמים המשכיר מציב תנאים לסוחר. הוא אומר לו, תשמע, אתה יכול להשתמש בחפץ, אבל בצורה הזאת, הוא מציב לו תנאים. אם הסוחר לא יקיים את התנאים האלה, יקרה משהו לחפץ, הוא יצטרך לשלם. מה? מתעורר? איזה התעורר. תגיד לי, אתה בטוח שהוא בכלל עדיין נושם? לפי הנחירות אין שום ספק. אתה שומע מורדי יפה מאוד, אבל נראה לי גם שים עוד שכבה של צבע. מני, את למה יותר לצבוע, אה? גם ככה נמאס לי. אני עוד רגע מסיים פה לצבוע, הולך, פורץ את החדר, ושם סוף לכל הבדיחה הזאת. תגיד, למה הם בחרו ירוק זית? ירוק בקבוק, נגיד, היה הרבה יותר מתאים פה. לך תבין את השיגונות של האנשים, מורדי? תכלס. עכשיו, בואו נלמד את המשנה. אז זוכר את החמור להוליכה בהר והוליכה בבקעה, בבקעה והוליכה בהר, אפילו זו 10 מילין, וזו 10 מילין, במתח חייב. מה המקרה במשנה? הסוחר את החמור. מדובר על אדם שהזכיר חמור לאדם אחר, אבל יש לו תנאי. הוא אמר לו, תשמע, אני מרשה לך לקחת את החמור רק בהר. ומה הסוחר עושה? הוא הוליכה בבקעה. אם הוא הוליך את החמור בבקעה, אז הוא בעצם לא עמד בתנאים. אז המשפט הבא זה בטח אותו דבר, כאילו, רק הפוך. יש כאן בבקעה והוליכה בהר, שהוא הרשה ללכת עם החמור בבקעה, והוא הלך איתו בהר. מצוין. הוא עבר על תנאי השכירות. בגלל שהוא עבר על תנאי השכירות והחמור מת, לכן הוא חייב. אבל מה זה המשפט לפני? אפילו זו 10 מילין וזו 10 מילין. המשנה מוסיפה עוד דבר אחד חשוב. אפילו אם המרחק שווה, אין הבדל בין המרחק בהר למרחק בבקעה, הכל שווה. בגלל שהוא שינה מהתנאים, הסוחר חייב. מעדן חלבי דומה ליוגורט 3 אותיות. לאן אתה הולך? אמרתי לך, אני מסיים והולך לפרוץ את החדר. נמאס לי. חכה רגע, מורדי, תירגע, בלי עצבים. מה בלי עצבים? מה בלי עצבים?
בלי עצבים, תחשוב בהיגיון. אין היגיון ואין תירגע. מורדי, אתה עכשיו הולך, פורץ את החדר, יהיה בלגן, יכולים לתפוס אותנו. אני אמרתי לך מראש, צריך לעשות הכל בצורה אינטליגנטית. מה שלי מהאינטליגנטית שלך כבר? מורדי, תקשיב שנייה, תראה איזה עבודה יפה עשינו, אה? רחל תהיה מרוצה, מחר יתזמינו אותנו שוב פעם לעבוד בשבילה, ואז מחר הוא בטח לא ישן כל היום. נפתח את החדר, ניכנס, ייקח את החלקים, שלום על ישראל, מה יפה? על הדרך הם גם ישלמו לנו על העבודה שעשינו. מה? תשלם לנו לזה כסף? מה אתה חושב, מורדי? אתה חושב שאנחנו עובדים פה בחינם? כל עכבה לטובה. כל עכבה לטובה. תן את הלבן. רגע, אז אם בעצם הדרכים היו באותו אורך, למה הסוחר חייב? כי החמור היה מת בכל מקרה. שאלה טובה מאוד. יש לנו למעשה 3 אפשרויות שבהן היה שינוי מתנאי השכירות. יש לנו מקרה אחד שהנזק נגרם בגלל השינוי. למשל, בוא נאמר שהמזכיר נתן כדור לשחק, והוא אמר לסוחר, תשמע, אל תשחק ליד הכביש. ופתאום מה קרה? כדור עף בכביש, מכונית עברה ודרסה את הכדור. כאן הנזק נגרם בגלל השינוי. במקרה כזה הוא חייב. אבל יש מקרה אחר שהסוחר עשה שינוי, אבל הנזק היה נגרם בכל מקרה. במקרה כזה הוא פטור. אז נגיד, אם הכדור היה כבר מאוד ישן, והוא פתאום מתפנצ'ר, בלי סיבה מיוחדת, אז כאילו, זה רוב הסיכויים היה קורה גם אם משחקים איתו במגרש. נכון, והאפשרות השלישית היא כשיש לנו ספק. כלומר, יש לנו ספק האם הנזק נגרם בגלל השינוי, או שהוא היה נגרם בכל מקרה. במקרה כזה, הסוחר חייב. אתם יודעים למה הוא חייב? הוא שינה מהתנאים. אם הוא יוכיח שזה לא קרה בגלל השינוי, אז הוא יהיה פטור, אבל אחרת הוא חייב כי הוא שינה מהתנאים. למשל במשנה, הסוחר הלך עם החמור במקום שהוא לא צריך ללכת איתו, והחמור מת. ולא יודעים אם זה קרה בגלל שהוא שינה, או שזה היה קורה בכל מקרה. אז הסוחר חייב. נכון מאוד. או נגיד, אם הילד ששחר את הכדור, שיחק איתו מחוץ למגרש, והכדור נפל על קוצים והתפנצ'ר, אז הוא גם חייב, כי גם אם הכדור היה ישן מאוד, וזה, אין לו דרך להוכיח שזה בגלל הקוצים. זה נשמע הגיוני, אבל תמיד צריך לבדוק את המקרים עד שמגיעים באמת לדין הנכון. תחתה, נועם, הפעם האחרונה קלה בול, באמת, שיחקת אותה. המשנה הותאמה בהצלחה. גם הכנסת ידע כשהם צריכים להתאים את המשנה? ממש לא. לקרונו, 5 שניות לשיגור. 5 שניות לשיגור? מה זה אומר? אין לי מושג. תביא, אני אבדוק. תביא רגע, בא לי גם להסתכל. מה קורה פה, נועם? לא יודע איך הגענו לפה בכלל. 3 דקות לפתרון הסכסוך. מה זה, נועם? מה קורה פה? תאמיני לי שאין לי מושג. היי, הנה ג'ני ורוי. עזוב, אחי, זה כדור חדש, לא בא לי שתפנצ'ר לי. הוא קנה כבר כדור חדש. איזה חדש? קנו לך אותו ליום הולדת 8. נתן לי אותו לשעה, תהיה קמצן. אתה יודע מה? 5 שקלים. מה 5 שקלים? אני אביא לך את הכדור לשעה, תמורת 5 שקלים. מה, אתה רציני? הוא מזכיר לו עוד כדור. כן, אחרי שהוא כבר פינצ'ר לו את הכדור ההוא, לא מתאים לו. טוב, בסדר, קח, יורש. לא, שאתה מזכיר לי את הכדור שלך. תאמין. יניב, אתה יכול לשחק איתו רק במגרש. שלא יתפנצ'ר לי. טוב, יאללה, גם עשה לי תנאים. נותרו 2 דקות לפתרון הסכסוך. מה זה ההודעות ההזויות האלה? המכונה השתגעה. לא יודעת. אבל תקשיב רגע, לא כדאי שנגיד ליאניב שלא יצא עם כדור. לא יודעת, חבל על הכדור, כבר פינצ'ר לו אחד. היי, יניב. מה קורה, נועם? מה איתך, הכל טוב? לאן אתה הולך? לשחק בשטח, ליד לחושה. רוצה לבוא? כבר פינצ'רת לו כדור אחד שם, לא חבל? מה? על מה את מדברת? נו, הכדור שפינצ'רת מקודם לרוי? איזה כדור? מה יש לכם? שתיתם מספיק היום? עכשיו רוי נתן לי את הכדור. קמצן הזאת לקח לי 5 שקל. ועוד מצפה שאני אשאר רק במגרש. מה, אז אתה הולך לשחק בחורשה? כן, מה נראה לך? אני גם שלם לו ואני גם עושה לפי התנאים שלו. מה, אני פראייר שלו? לא פראייר, אבל שילמת לו, אז אתה צריך לעמוד בתנאים שלו. אתה כמו סוחר. מה?
מה נמח אותך? נתן לי מורה למשנה? לא משנה, אבל רגע קנית לו כדור חדש. מה לא חבל? תפנצ'ר לו עוד אחד? איזה כדור חדש? על מה אתה מדבר? נותרה דקה לפתרון הסכסוך. קח בחשבון שאם אתה תפנצ'ר לו את הכדור, אתה תצטרך לקנות לו כדור חדש. אתה חושב? כן, זה הדין. פשוט למדנו את זה במשנה היום. פעם, משנה... טוב, נראה. אתה בא לשחק? עזוב, כבר מאוחר, אנחנו צריכים ללכת הביתה. מה מאוחר? עכשיו נגמרו הלימודים. טוב, האמת, נראה לי עדיף שתלכו הביתה, תהלכו קצת, למה אני די סגור על זה שמשהו אצלכם לא תקין. עוד פעם! מה זה הדבר המפחיד הזה? נועם, זה באמת קורה לנו? מה, את חושבת שאנחנו חולמים את אותו חלום? לא יודעת. נועם, אני רוצה הביתה. די. נו, התאוששתם? מה? לא יודע, כשראיתי אתכם לפני שעתיים, היה נראה שאתם לא בפוקוס מלא. שעתיים? נראה לי שהמצב רק החמיר. בכל מקרה, תודה על העצה. בסוף באמת נשארתי במגרש. לא נראה לי מי לקח את זה טוב עם הכדור המתפנצ'ר. יש לך מזל שלא קרה לו כלום. זה כדור שקנו לי אותו ליום ילד 8, מה? כן. תקשיבי, אביגיל, אין לי מושג מה הולך פה. נראה לי אני בכלל להבין, אבל זה פשוט הזוי. דברי. לא, אבל זה באמת נשמע הזוי. טוב, נו, אני מוכן לשמוע. תקשיב, אני חושבת, אני לא יודעת, כאילו, אבל מה שאני חושבת זה המכונה הזאת החזירה אותנו אחורה בזמן. אמרו לי נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דף